אני מתחיל אולי מילדות. כן. הוא נולד בי' בתשרי, כלומר ביום כיפור. ממש ביום כיפור? ממש ביום כיפור, תרע"ח. ולפי המספר הכללי ב-1918. זה סוף מלחמת העולם הראשונה. סוף מלחמת העולם הראשונה. אנחנו, כמובן, כן, שמו היה יוסף אריה, ואנחנו קראנו לו לייבק. ככה מכיר את זה? לייבק? לייבק? לייב זה אריה. אז היה לייבק. אני הייתי שנה יותר מבוגר ממנו, אבל אנחנו היינו כמעט כמו תאומים. כלומר, היינו יחד, הלכנו באותן בתי ספר, ואנחנו עשינו את הבחינות. אחר כך, כלומר, אנחנו למדנו בבית ספר של גויים. בבית ספר יסודי, כיתות הראשונות. אני הלכתי לפני כן, אולי שנתיים לפני כן, משום שאני בגיל 5 כבר נכנסתי לבית ספר, אבל אז זה היה, אנחנו היינו גרים בסך הכל 3 משפחות בכפר. 3 משפחות יהודיות בכפר. הסבתא והדוד היו גרים בבית אחד, אנחנו גם כן, והיה עוד יהודי זקן. אז כמובן שאנחנו למדנו בבית ספר גויים, כשהיה להם בתוכנית לימודים, כמו אצלנו היה לימודי דת, שהכומר בא ואנחנו יצאנו, השתחררנו והלכנו הביתה. בבית היה לנו מלמד, בדרך כלל בחור, מאיפה הוא הגיע? הוא גר אצלכם בבית? הוא היה גר אצלנו בבית, כן. היה נהוג ככה שבאותם מקומות שלא היו חדרים או בתלמוד תורה, אז הלכו והיה שוק פעמיים בשנה, כלומר אחרי שמחת תורה או אחרי פסח, והיו שם בחורים שרצו, למדו ישיבות לפני כן ורצו להרוויח קצת כספים, אז השכילו את עצמם לתקופה של אותם 5 חודשים, בדרך כלל 5 חודשים, משום שבין הזמנים לא, אבל ואצלהם אנחנו למדנו תורה, בהתחלת חומש ואחר כך גמרא, וככה זה היה. היו מורים כאלה מוצלחים יותר ופחות מוצלחים, וכל כמה חודשים החליפו. אז סבא שלך, אתה לא זוכר אותו. לא, הוא נפטר כשנולד. כן, הוא נפטר לפני כן. רותי הספיקה עוד להכיר אותו. כן. אז הוא הלך לעיר, זה היה בפרשוב, אנחנו היינו גרים בליפניק, מרי ליפניק זה היה. מרי ליפניק זה השם של הכפר? זה השם של הכפר, כן. זה ליפניק קטן, משום שהיו עוד ליפניק גדול. אז הוא נסע לאיפה שמוכרים את עצמם. איפה זה? בפרשוב? בפרשוב בעיר,
בחן אותם, בחן את השפה, משום שהיינו צריכים לתרגם חומש. כשלמדנו חומש, הלוא זה לא הייתה שפה עברית, אלא למדנו את זה בגרמנית, בשפה גרמנית. לא ביידיש? זה היה קרוב ליידיש, אבל בשפה גרמנית, משום שעל ידי כך למדנו גם את השפה. את הגרמנית? גרמנית. אנחנו דיברנו בבית עם אבא, ההורים, כן. יידיש, כן. אבל ככה דיברנו בגרמנית. הגרמנית של אז, לא גרמנית מי יודע שמדברים בגרמניה. כן. אז זה היה בכפר, אני עשיתי שם 8 כיתות בית ספר, הייתי... 8 שנים למדת בבית ספר שם בכפר? בכפר, כן, 8 שנים. והוא למד או שנה או שנתיים פחות, זה אני לא זוכר. אבל אנחנו, הייתה השפה שם רוטינית, רוסית, כן. אוקראינית, לומר ככה, כן. אוקראינית יותר, אבל שפה של המדינה הייתה סלובקית או צ'כית או צ'כוסלובקיה, והיו צריכים לדעת גם את השפה הזאת ולכתוב מכתב בשפת המדינה. אז עברנו אחר כך יחד איתו עם ליבק, עברנו לעיירה שנקרא סטארה לובובניה, אלט לובלו בגרמנית, ככה קוראים לזה. לובובניה זה שם העיירה, וסטארה זה ישנה לובובניה. לובובנה ישנה. לובובנה ישנה. אז, אבל שם לא היה, שם היה, למעשה היו גרים בערך 60 משפחות יהודיות, שהייתה איזו קהילה, היה רב הקהילה היה גם בן דוד של של סבתא שלך, אותה לא זוכר גם כן, לא. היא נפטרה כשאתם הייתם תינוק, אנחנו גם היינו... נכון. אז על הישיבה, שעברתם לישיבה בלובובנה ישנה. זה לא ישיבה, שם למדנו גם כן בבית ספר, זה היה נקרא חצי תיכוני. כן. זה היה, נאמר ככה, 3-4 שנים למדנו, היו לימודים שם. אנחנו היינו, מבחינת הגיל, היינו יותר מבוגרים, אז עשו לנו בחינות. אם אנחנו יכולים לקפוץ כיתה, לא הצלחנו, משום שאת השפה, איך שאומרים, השפה שדיברו שם, ידענו את השפה לדבר, אבל לכתוב בלי שגיאות, עשינו הרבה שגיאות, לא קיבלו אותנו, התחלנו בשנה הראשונה ועברנו אחר כך. ולמדתם באותה כיתה? למדנו באותה כיתה, כן, באותה כיתה, ובשנה השנייה גם כן. אנחנו היינו... אני רק רוצה להגיד, זה היה בית ספר של גויים? גם שם. זה היה יותר, הבית ספר הראשון היה יותר דתי. כן. זה היה קשור איכשהו לדת. לכנסייה? זה היה נקרא של הגויים, כן. אני לא יכול לתרגם לך. אז תגיד אפילו בסלובקית, אחר כך או זה היה נקרא צירקבנה שקולה. צירקבנה שקולה זה בספר. שקולה זה בספר. צירקבנה שקולה. אחר כך נמצא. גם אבא הלך שם גם כן. כן. אחר כך, יותר מאוחר. אז תמצאו את הביטוי הנכון.
אז לכן לא ידענו את השפה, אנחנו למדנו את השפה הסלובקית פעמיים בשבוע, שעתיים, אתה מבין? אז זה כדי לצאת ידי חובה. יש כאן יש לי רק עוד שאלה בעניין בית הספר. שבת, למדו בבית הספר? שבת למדו בבית הספר, והרבה פעמים, בדרך כלל אנחנו קיבלנו שחרור. אבל היו כמורים כאלה שהתעקשו שאנחנו נבוא, אבל הם ידעו שאנחנו לא כותבים ולא שום דבר. שם לא היה עירוב כמובן שזה היה כפר, אז הבא בגוי איזה שגץ ולקח את הספרים. אבל בדרך כלל זה היה ככה מסודר, בדרך כלל אני לא זוכר שאנחנו הלכנו שם לבית ספר בשבתות. בדרך כלל זה לא הלכנו שם. כשעברנו אחר כך לסטרלובובניה, שם היו כבר כמה יהודים, גם כן שהלכו לשם, ולמדו את השעות המקובלות שהיה שם, עוד 1 עד 2, אני לא יודע, זוכר כבר, ושם לא אישרו לנו, לא שחררו לנו לשבת, אז תמיד בא איזה שייגץ שבא לאותה כיתה, לקח את הספרים, ואנחנו הלכנו לבית ספר, וישבנו שם. בדרך כלל זה היה ביום, שם גם כן אני לא זוכר. בכל אופן, לפעמים שחררו אותנו קצת יותר מוקדם, אבל זה אנחנו היינו גרים במשפחה, ראש משפחה, או למעשה הוא לא היה בחיים, רק הייתה אלמנה וכמה בנים, שחלק מהם אני הכרתי אותם אפילו כאן. בארץ, כן, הם היו ציונים. אתם גרתם אצל משפחה יהודית, שם אכלנו כשר, ושנה אחת, אחר כך היו העסקים, היו רעים, אז אבא עליו השלום, הסבא, חיפש איזה מקום יותר זול, ומצא מקום יותר זול, איזה שוחט, שהוא אומנם הוא היה בפנסיה, משום שהוא היה כבר זקן, אז לא נתנו לו לשחוט, או הוא לא רצה כבר, ושם היו עד הגיל, כלומר, אני עשיתי בר מצווה, למדתי שם את ההפטרה. כשבאנו לשבת הביתה, זה היה שבת חזון. כן. שבת חזון, אני נולדתי בזין באב, ושבת חזון, שזה היה לפני עלייה לתורה. עלייה לתורה, זה בסך הכל. שם אני אולי סוטה קצת מהעניין, שם שמניין כמובן שביום חול לא היה, אבל בשבתות היה מניין שבאו עוד 2-3 כפרים נוספים שעל יד ההורים, כן, או בעירוף או בלי עירוף שיכולים לעבור. ואיפה התפללו? התפללו אצל הסבתא. בבית של הסבתא היה ספר תורה? היו 2 ספרי תורה. ספר תורה אחד שהיה שייך למשפחה, כן? והספר השני היה שייך, למעשה היו גרים 2 אחים, אחד בליפניק והשני בסולין. סולין זה היה על יד ליפניק? זה היה לא רחוק, משם באו לתפילה, להתפלל. והספר תורה היה שייך לשניהם? הספר תורה שהיה שייך לשתי משפחות, ואחד קיבל, אנחנו הצינו את 2 ספר תורה, אבא רב שם, סבא, הוא הוציא את ספרי התורה. בשעת המלחמה או השואה, כשאנחנו היינו צריכים לעזוב
לברוח ליערות, אז מסרנו את זה לכומר. והוא שמר על זה עד שאנחנו חזרנו. את זה אני יודע. זה שהכומר שמר על ספרי התורה. אם קצת הצידה נסתה. איפה ספרי התורה היום, אחרי המלחמה? כן, עכשיו זה רציתי לומר. אז סבא הוציא 2 ספרי תורה. כלומר, למעשה הוא טען שזה הצלה, זה מגוף האריות, כן? כן. אז, אבל היה כאן גם כן, כאן בארץ, אבא של חנוך ברגמן. פרץ בצ'י, אתה זוכר אותו? אני לא זוכר אותו, כן. הוא התחיל לצעוק, הוא, משום שחלק למעשה הייתה, האמא הייתה בת של הסבא שהיה לו שייך לו ספר תורה, כן? לא הבנתי, עוד פעם? הלוא פרץ בצ'י ואמא וסבתא, כן. סבתא שלך היו אח ואחות. כן, כן. טוב, אז יש לה חלק גם כן, כמו בירושה, אבל הוא אומר לו, זה הבנים. וכמעט כולם או נספו בשואה או נסעו לחוץ לארץ, היו בארצות הברית, היו 3 או 2 אחים, או 3 ילדים. בקיצור, אבא, הוא היה מאוד עצבני, פרץ בצ'י, אז אבא אמר לצבי הורק, תלך, הוא רוצה דין תורה, תלך אתה לדין תורה, אין לי עצבים לעצבים שלו. והוא הלך ופסקו הספר תורה הזה, אחד, שהספר תורה אחד שייך לו. הוא היורש. כן. נשאר עוד ספר תורה. ואיפה הספר תורה הזה היום? חנוך ברגמן יודע? חנוך ברגמן, אני יודע. כן, חנוך ברגמן. הוא לקח את זה, הדוד, ואני לא יודע לאן הוא הלך. אז אני צריך לשאול היום את חנוך אם אני רוצה לראות את הספר תורה הזה. מה אתה רוצה לראות את ספר תורה? מן הסתם חנוך יודע. אחר כך עם הספר תורה השני. ספר התורה השני, ישנם, זה לא שייך מבחינת ירושה כאן, משום שיש עוד, היה אחד הבנים של הדוד, זה היה דוד, 2 אחים, אבי ברגמן, ואנחנו קראנו לזה דוד, והוא היה זה ברומניה, והוא נפטר אחר כך, אבל נשארו יורשים, אז הרשו, זה צבי, משום שהוא היה קצת מעורה, בתל אביב היה גר, ואני הייתי פה, אנחנו לא היה לנו קשר כל כך, הוא קנה את הספר תורה השני. הרשו קנה את הספר תורה? ספר תורה, כן. הוא קנה אותו מברגמן? מברגמן מהשני. כן. בעצם זה דוד של חנוך ברגמן, אם אני מבין לך. זה דוד, אבל לא הדוד, מהדודה. כן. מהדודה של ברגמן, ומהילדים, מהיורשים. והוא קנה, אני לא זוכר כמה שנים אז, 300 לירות או כמה, כן, הספר תורה היה צריך לחדש את החלק. הספר התורה הזה היה, הוא לקח את זה איתו לבת ים, וזה היה בבית הכנסת, אלימלך, השם אלימלך. כן, כן, כן. ואני לא יודע עכשיו אני לא יודע מה הוא... אז זה בטח מנחם ידע איפה להגיד. אני מניח, בוודאי שידע איפה הספר תורה. זה הסיפור של הספר תורה. סטינו קצת, אבל זה חשוב גם זה לדעת. כן, כן. איפה אנחנו עצרנו? אנחנו בלימודים. אני רוצה לשאול שאלות עוד לפני כן, אבל... בסדר, אני רוצה לסיים את התקופה הזאת. כמובן שהלימודים היו
היו פרופסיונליים, כלומר, לפי מקצועות, ולמעשה מקצועות לא היה. כן, כן, בסדר. מקצוע, לא למדנו מקצוע, משום שלמדנו כתיבה וחשבון, אלגברה וכו', כל מיני מקצועות שלומדים בתיכון. וכלומר, אחרי צהריים היה לנו תלמוד תורה. אז אנחנו תלמוד תורה. למי זה היה תלמוד תורה? לכל היהודים? לכל היהודים של הקהילה. כן. כן, אני לא זוכר אם שילמו, בוודאי ששילמו, שאבא הרב השם משתתף בהוצאות, ואנחנו למדנו שם, אפילו כאן ישנו איש אחד, יהודי אחד, המורה שלי, ליכט שמו, ליכט, הוא היה גר הרבה, כמעט כל השם, הוא היה מורה בבית ספר, אולי מנהל הרבה שנים ברעננה. אחר כך כשיצא לפנסיה הוא עבר לירושלים. הוא אפילו נתן שיעורים בחצי כולל של בעלי בתים שאנחנו לומדים. הוא עדיין חי? עדיין חי, כן, עדיין חי, הוא קרוב ל-90, צריך להיות היום, 88 או 80 משהו כזה, בסביבות 88. כן, אז אחר כך אנחנו שם 2 כיתות למדנו, אבל אף על פי כן לא היה, לא התנאי פרנסה לא הרשו להמשיך בחוץ, שזה לא היה לימוד, עיקר היה תזונה, כן, שהיה צריכים לשלם. אז לקח אבא עליו השלום, לקח מורה, בחור תלמיד חכם, שהוא בעצמו, הוא היה אחרי הישיבה, אבל הוא חיפש לו, רצה להיות מורה או משהו כזה, הוא רצה להיות מורה, ושם גם כן מצד אחד הייתה גימנסיה לתלמידים, ומצד שני היו כאילו, איך קוראים לזה, שהמורים לומדים סמינר מורים, אבל לא הייתה לו שום אפשרות ללמוד סמינר. הוא היה גר בסבינוב, זה היה גם כן עיירה על יד ברשוב, אז הוא למד פרטי, בשבילו, לבחינות, היה לו ראש טוב, אבל פרנסה, אז היה צריך להתפרנס, אז בא אלינו, היה שנה שלמה, והוא הכין אותנו בבית לבחינות, לעשות בחינות, זה היה נקרא בכיתה שלישית או משהו כזה. סוף תיכון. סוף תיכון. בחינות של סוף התיכון. היום בגרות, נגיד. בגרות, זה היה חצי. אנחנו לא הגענו לבגרות, אלא לזה. אז, והוא אחר כך לימד אותנו, נדמה לי שאבא שלך גם כן למד אצלו, ככה אני מניח. וכשאנחנו, אני לא יודע, אני הייתי בן 16, בזמן הבחינות? 15, לא, בזמן הבחינות אני הייתי בן 15, ואנחנו למדנו עוד אחר כך שנה, אני לא זוכר מי היה המורה שלנו, ואחר כך אנחנו נסענו לישיבה. אז זה היה יחד עם אחי, עם ליבק. נסעתם ביחד לישיבה? ביחד לישיבה. אנחנו נסענו יחד לישיבה,
והיה לנו... איזו ישיבה? אנו שופצה. זה שם של העיירה? זה שם של העיירה. היה כבר יותר גדול, אבל שם היה רב שהחזיק ישיבה, שם זה לא היה, זה היה מקובל שם בכל מקום כל רב. איזה ישיבה? איזה ישיבה. זה כן. וכמה בחורים למדו בישיבה בערך? שם למדו 70 בחורים שם בישיבה, באותה ישיבה. ולמדנו שם זמן אחד. חצי שנה. חצי שנה. וחזרנו, אנחנו רצינו לעצור, רצינו לעצור משום שכבר התרגלנו, אבל קרה משהו בקהילה שאשתו של הרב, זה של הרב של הסביבה, למעשה ככה. היה שם, זה נקרא, אני סוטה קצת שוב כדי להסביר. זה היה למעשה כבר איפה שהיה גר הרב, שהיה לו מניין בדרך כלל. היו שם גרים 10 יהודים, 10 משפחות. בינתיים או כולם יצאו, רוב האנשים יצאו, עזבו לערים, לפרשב, או לפרשב או למקומות אחרים, או נפטרו, הלכו לעולמם, וזה היה צ'ירץ', אם שמעת את השם. צ'ירץ'. יש לי כאן, אני אראה לך את התמונה, לא זוכר פרסמתי אותה, של הרב, ואשתו נפטרה, ואבא, סבא שלך, הוא היה ראש הקהילה של כל הגולל. הגליל. כן. שכל זה היו אולי 10 כפרים שהוא אב של כל הזהו, ואבא, סבא שלך, הוא ביקר שם אצלו כל כמה שבועות. אם זה היה לפני החגים, זהו, ונתן לו. שם הוא היה גם רבי, שנקרא אדמו"ר. כן. הוא היה שקיבל אנשים, יעץ להם. אז אחד הימים אומר לו הרב, רב מנדל, אתה חייב לעשות לי ישיבה. לסדר, הוא לא רצה להסתמך על זה על חסדי הבעלי שיבואו לתפילה, הלא בדרך כלל כל האנשים האלה היו שכרים, או שנסעו לכאן או שנסעו לשם, אז הוא רצה שיהיה לו מניין בבית. אז אמר לו, אבא, מה אני יכול לומר לך? אני יכול לשלוח בחורים, 2 הבנים אני אשלח. זה היה התרומה שלו לישיבה. תרומה, זה היה התחלת של הישיבה. אז שניכם הייתם התלמידים הראשונים של הישיבה? התלמידים הראשונים, כלומר, היו עוד תלמידים, הרץ, אח של אלעזר, אתה זוכר, שפרידקה, אתה יודע זה, שזה היה, הוא היה מבוגר מכל המשפחה, הוא כבר, אבל הוא היה חסיד גדול של הרבי מצ'ירץ', שלח, היה להם תכנו קמח, זה היה, איך קוראים לזה? תחנת קמח, והיה להם תחנת יפה, טובה, והוא שלח לו קמח, ופה שלח לו, הייתה לו יד רחבה, והוא שלח, היה עוד אחד, הוא שלח את הבן, היה עוד שלישי, ועוד קרישר. לא, הוא היה מעיירה אחרת, גם כן
היינו 4 בחורים. אחר כך הצטרפו עוד 2, גם כן ממשפחת הרץ, בני דודים. היו 6 בחורים, ולמדנו יפה מאוד. והבן, כן, הראש ישיבה, או מי שנותן את השיעורים, זה היה חתנו של הרבי, הוא היה מוצרות, אז הוא למד יפה מאוד, אבל בלי פלפולים ובלי שום דבר, על הדף גמרא תוספות. וכשאנחנו למדנו שם, הוא עשה בחינות, מעניין, כל ימי שישי או בשישי או חמישי, אז איך הוא בחן? היו 3, 4, 5, 6 בחורים, אז הוא אומר, תאמרו, כן, למדנו שם בעל פה עם לשון, כפי שכמו, כן. זהו. אז הוא אמר ככה, טוב, אני רוצה לשמוע. כולם בבת אחת. הייתם אומרים כן, אנחנו תרגמנו ליידיש, הלא ככה למדו שם, תרגמנו ליידיש, והוא מקשיב. ככה. אבל רגע אחד, תסביר אתה. הוא הבין מיד שמה שזה, מי יודע ומי לא יודע. שהוא לא יודע. אז אני וביון, זה היה בן אדם ואני. אבל מה? כל מי שהיה זכה בפרס של 5 כתרים. הוא נתן. מי שידע? מי שידע, כלומר מי שידע הכי טוב. כלומר הפרס. אבל מה אנחנו לא לקחנו, לא רצינו לקחת את הכסף. אז אמרנו שאנחנו עושים בלאו דמלכה אצלו. אני כבר לא זוכר בדיוק מי בישל, אז מה היה? קרטופל, זה תפוחי אדמה ובורשט, אתה יודע מה זה בורשט. כן, זה, כן, וזה היה, ככה למדנו. אני, במשך הזמן אני הייתי מאוד, היו לי בעיות עיניים, והרופא אסר, וכשחזרתי כבר לישיבה אחרי כמה חודשים, אז הוא אומר לי ראש ישיבה, אתה יודע שריבק למד מצוין, הוא התקדם כל כך, שמחתי, וכן, למדנו שם 3.5 שנה, למדתי שם 3.5 שנה, ליבק אחי, יוסף אריה, הוא, איכשהו, מישהו השפיע, אחד היהודים, זה היה קרוב משפחה של הרבי, זה האחיין שלו, השפיע עליו, אתה תלך, היה לו דרוש טוב מאוד לאחי. כן. ואתה תיסע, והוא איכשהו שכנע אותו שהוא ייסע לסטמר. ללמוד בישיבה בסטמר? אצל הרבי מסטמר? אצל הרבי מסטמר, כן. בישיבה. שם לא, סטמר יש בישיבה החסידית? בישיבה חסידית, כן. אבל גם כאן היה חסידי. כן. כן. והוא השפיע עליו, ובא הביתה כמובן, אומר, הוא רוצה לנסוע, נו, אם רוצה ללמוד, אז נתן לו, זה היה שנה אחרונה לפני פרוץ המלחמה, או לא לפני פרוץ המוראות, נאמר, 38, לא, זה לא היה עדיין, זה היה ב-38. עד 38 הוא למד שם. כן, אני... רגע, ב-38 הוא עבר לסטמר? לא, 37, משהו כזה, ב-37 עד 38, ואנחנו, יתר הבחורים שנשארו כאן,
אנחנו חיסלנו במרכאות את הישיבה. אנחנו נסענו לגלנטה. לגלנטה? גלנטה, אתה שמעת את הישיבה. שמעתי את השם הזה. גלנטה, שם למדו יותר מ-200 בחורים. ממש ישיבה גדולה. אחת הגדולות. הגדולה. הגדולה באזור, איפה זה היה? בסלובקיה? זה היה בסלובקיה, אחר כך סיפקו את זה להונגריה. כן, אז בגבול, זה באזור. באזור הזה. וכן, הוא, אחר כך כשחזר, הוא ב-38 הייתה הגרמנים, כן, הייתה מלחמה עם פולניה. כן. פולניה, זו הייתה המלחמה הראשונה. בליצקריג, קראו את זה, גמרו את זה תוך כמה ימים. ואז היו, וגם סיפחו את אוסטריה, היה איזשהו מצב כזה, מצב ביטחוני לא טוב, ואנחנו נשארנו בבית בליפניק. כן. עוד לפני זה, אני למדתי בגלנטה, למדתי גם כן רק שנה. אני הייתי בן 21, 17, 38, משהו כזה, 20-21, ושם זה היה שם מפורסם, ששם אפשר להשתחרר מהצבא. איפה? בישיבה בגלנטה? בגלנטה. היו סידורים, אני לא ידעתי בדיוק איזה סידורים, אבל שהיו מאחרים ששילמו לרופא, אז שחררו. אבל ב-38, משום שזה היה שנת חירום, שהיה פחד על המלחמה, בגלל שהוא פלש, הוא גמר את אוסטריה, הוא גמר את פולניה, אז עכשיו היטלר, עכשיו התור צ'כוסלובקיה, גם חתך מסביב, זהו סודטים. סודטים, ב-39 גם כן הכריזו על עצמאות. הסלובקים נפרדו ב-38, קיבלו אוטונומיה, אחר כך הכריזו עצמאות, כבר טוב שחיר באיזה שנה. בכל אופן, כשאנחנו היינו בישיבה, עוד אמרנו לרבי שאנחנו רוצים לגלנטה, ושם אפשר להשתחרר. אז הוא אמר לנו ככה, ביידיש, אתה לא מבין. תגיד לי ביידיש ואחר כך. אז מפרקט מכניש אבוך פיין ציזון. כשלא שואלים אותי בעצה, אז אני שונא לדבר. אני לא אומר. לא היה מרוצה. היה מאוד לא מרוצה. ואז הוא סיפר, הסיפור שלו, אני שוב סוטה קצת, הרבי אומר, כשאני למדתי, הדוד שלו זה היה רב הילל קולומאייר. רב הילל מקולומאי. לא שמעתי. יש לי כאן שני ספרים ממנו. הוא היה בן אדם גדול והיה מאוד כנראה. הוא אומר, הדוד של הרבי, והיה אצלו בן בית, או היה למד אצלו גם כן. אומר, הסיפר, כשאני... עוד? כן. בסדר, אתה צריך רק לומר שאני אפסיק לדבר. כן, בסדר. כשאני הייתי בחור צעיר,
הייתי צריך לעמוד גם כן, להתייצב, והיו שם גם כן מאחרים כאלה. אז אמרו, בא אליי, ככה הוא סיפר, בא אליי אחד המאחרים אומר, אני יכול לסדר לך שחרור. ואז 10 קרונות, זה היה 10, זה היה הרבה כסף. אמר לו, אין לי כסף. הבחור עני, הוא חזר בעוד כמה שעות, אני אסדר לך את זה ב5. אומר, אין לי. אחר כך הוא חזר ואומר, אני מסדר לך אבל קרון אחד. אני לא רוצה. הוא הלך. אחרי שהלך, אז הוא אומר, אני עשיתי כאן. זה הייתי עוד להשיג את הכסף הזה. בקרון אחד אני נכנס לבעיה כזאת, והיה מאוד מודאג, ונרדם בתוך הזה. בא אליו הדוד, אפילו כל המהר, בחלום, ואמר לו, אל תדאג, אתה תתייצב בשעה 8 בבוקר, שם איפה לבדיקות, זו הייתה קומיסיה שלמה, זה רופא ועוד כן, ואתה, המשך אתה תראה כבר, זה בחלום. כן. הוא בא, זה קיבל כאילו צו מהדוד, ובא לשם, עמד שם בעליית הכניסה, ובא מישהו לבוש לבן, שאל אותו, אתה ליכטנשטיין? אומר, כן, אז בוא. אז מיד נכנס והתפשט, וששם בדקו את זה ככה, ושחררו אותו. ושמו היה ליכטנשטיין באמת או לא? שמו היה ליכטנשטיין, כן. היה ליכטנשטיין. אם יש כאן ליכטנשטיין, אפילו בשכונה, אחד ליכטנשטיין מהמשפחה. מהנכד של אח של הרבי. כן. היו 7 אחים, כולם רבנים. אז כלומר, אם ריבונו של עולם ויל, אם הוא רוצה, אז אפשר להשתחרר. לא צריכים לנסוע לשם. לישיבה, לגלנטי. אבל אנחנו בכל זאת נסענו, כמה בחורים נסענו, והישיבה התברכה. אנחנו היינו כבר, אנחנו רצינו לשמוע איך לומדים בישיבות אחרות, איך לטעום. כאן זה היה כמו שלומדים בתלמוד תורה, אבל יותר יסודי, אבל לא, בלי חידושים, בלי שום דבר. ולמדנו שם שנה, אני נדמה לי ככה שאני היחידי שנשאר עוד בישיבה. אבל זה היה בלי ליבק. ליבק הוא היה בסטמר, ואני הייתי בגלנטה. בשעה 38 הוא חזר, ואני גם חזרתי. חזרת אליו לכפר הביתה. לכפר הביתה, והיו מועסקים על ידי, במפעל של אבא. שלום זה עצים וכו' וכו'. ב-39 יצא אחר כך החוק שהיהודים הם לא הם לא יכולים להחזיק בעסק. לא, אז לפני כן הבחורים לא יכולים להיות בצבא. הצבא, משום שהם לא נאמנים, כן.
לא נאמנים, אז הם לא יכולים להיות בצבא, ובכל אופן לשחרר לא יכולים, אז סידרו איזשהו מחנה עבודה בשביל הבחורים האלה. היהודים. היה להם אוניפורם, מדים של כחול, והמדים של החיילים היו כמו שיש לך, וחקי, והיה שם כמה גויים, חיילים, שהם שמרו על היהודים, שיברחו. במחנה הזה היית יחד עם... במחנה הזה אני לא הייתי. במחנה הזה היה פרץ. כן. פרץ. כן, זה אח שלי. כן. ב-42 למעשה ככה, ב-39-40 אנחנו היינו צריכים להתייצב לצבא. כן. אבל מה היה? לצבא או למחנה, כן. לעבודה. הייתה אפשרות של הסדר, בסלובקית קראו לזה ויקופ, מה שקונים. מישהו היה יכול לקנות אותי או חייל יהודי ששילם לצבא סכום מסוים, והוא אחר כך היה מועסק על ידי המפעל. ברור. כן. אז אנחנו, כן, אז היינו בצורה כזאת. אני לא זוכר מה היה מוקדם, מה היה מאוחר, אבל אני אשלף את הדבר הזה. בסדר. אנחנו ב-39, 40, אנחנו היינו עוד חיילים. ב-42 התחילה הגירוש של היהודים. ב-42. כן. הגירוש של היהודים. בהתחלה הבנות, הבחורות, אחר כך בחורים, ואחר כך משפחות. זה הלך ככה. וכל אחד חיפש לו איזה דרך להישרד, לא להיכנס לאותו המעגל. ואת החיילים עדיין לא לקחו. כן. אבל אנחנו היינו את הוויקו. ואיפה הייתם הוויקו? בעצמי עבדתה? אז הייתה אפשרות כזאת. רייבק הוא נשאר במפעל, כאילו, במפעל העצים. כן. הייתי צריך להקדים. לפני כן, ב-42, אנחנו קיבלנו אישור ממפעל מסוים, על זה גם כן על פרוטקציה של סבא, שהוא עם קבלן מסוים שאנחנו היינו בקשר איתו, קשר מסחרי, ובאמצעותו קיבלנו אישור. זה היה סטאבה בנדרוסטרו, זה היה מפעל קבלני שהוא בנה כפרים. כן. זה היה מפעל ממלכתי, אפשר לומר. כלומר, זה היה שייך לממשלה. כן, כן, כן. ושם היו יכולים להעסיק גם יהודים. אבל מה?
במחיר מאוד נמוך, אבל כל אחד איפה שיכול ברח לשם. כן. היה גם מצב בתחבורה, זה משרד התחבורה, שגם כן שם היו צריכים, העסיקו יהודים, זה במחיר, אבל זה היה מאוד מאוד מסוכן, משום שכל פעם כשהיו, איך לקרוא לזה? רזיות, חיטצ'קה, שתפסו יהודים, אז הלכו אפילו שם, כן, בהתחלה, כן, אנחנו עוד לפני אביקו, הלכנו לפרסבורג, כן. למפעל, אז מה עשינו? עבדנו עבודת פרך, את הלבנים היו צריכים לעלות, לתת, היה שם גוי כמובן שעבד בזה, שידע את המלאכה, ואנחנו היינו שם סך הכל בחודשיים. אבל במפעל לבנים. זה לא היה מפעל, זה היה למעשה מגרש, לא מגרש, איפה שבנו. כן, במקום שבו בנו עשו את הלבנים במקום. מה? עשו לבנים במקום שבו בנו. לא, הלבנים קיבלנו. כן, הייתם צריכים להרים אותם, להעמיס את זה, או עבודות אחרות, אבל זה היה עבודה. שבתות היינו צריכים לעבוד. אז אני זוכר איך אני עשיתי חשבון כמה הוא צריך בשבת, כדי להכין לו את זה, כדי לא להוסיף לו עוד מלאכה שלא צריכה, רק מה שמוכרח. ואתה לא זוכר, לא מכיר, זיגי שטיינר. זיגי שטיינר, הוא גר כאן בשכונה. הוא היה אז בן 16 בחורצ'יק, הוא עבד שם גם כן. הדוד שלו היה רופא, הוא בדק אותי, הוא היה רופא של המפעל. כן, כן. וכשהוא התפשט, הוא היה מאוד ככה חזק, הוא אומר, זה אתלט. כן, היה מבנה אתלטי, היה קצת נמוך ממני, 2-3 סנטימטר. חוץ מזה, אם אני אדבר עליו, היה אתלט והיה גם ידע לשיר יפה מאוד, היה כל משהו יוצא מכלל. כן. והיינו שם, אבל לאחר שראינו שאנחנו, אין לנו הגנה, שום דבר, חוטפים. מישהו עוד מקומי, אז יכול עוד להסתדר, יכול לברוח. לאן אנחנו נברח? אז ביקשנו שאנחנו, כתבנו לאבא, שאנחנו רוצים לבוא הביתה, רוצים פרשב. ושם אנחנו, זה לא רחוק, ויש לנו דוד שם, דודים היו, דוד, זה אבא של הרשו הניג. כן. אתה מכיר אותו, לא? כן. והוא, הוא היה אח של אבא, של סבא, והיה גם פרץ בצ'י שהוא גם כן, אבל לא, כן, ואנחנו היינו שם, אז אבא סידר שקיבלו אותנו שם, עברנו לפרשוב, שם גם כן בנו את הבתים, כפרים שלמים, ולייבק הוא נשאר בבית כאילו נציג
נציג של נציג של החברה? לא, הוא עבד כאילו בחברה, אבל על ידי הוויקוק הזה הוא היה שם. בכל אופן, הוא נשאר בליפניק ואני בפרשב. והיינו גרים, בהתחלה היינו גרים אצל יהודי שם, אחר כך, כן, זה סיפור שלם, ויום אחד הוא אומר לי, אני לא יכול להחזיק אתכם. היהודי לתת חדר לשינה. כשהיה שם, בפרשב היה מטבח שאפשר היה לקבל אוכל, לקנות אוכל. זה כאילו מסעדה יהודית. והוא אמר, אני שומע כל מיני דברים, אז אני אקבל אחריות עליכם. תחפשו לכם דרך. סליחה, תפסיק. עצרנו ביהודי שאמר שהוא לא רוצה לקחת אחריות, והיה במקום הזה, בפרשב שהיה שם והמטבח יהודי, מה שסיפרתי. למעשה ככה, אני נשארתי שם בשבת, ואחי, משום שהוא רבק, הוא כאילו הוא היה נציג של אותה מפעל, אותה חברה קבלנית, והוא נסע כאילו בתפקיד ליפניק לבדוק את החומר שהם קנו אצלנו, זה קרשים וכו'. כן, זה... והיה בשבת, אני הייתי רק לבד, משום שהוא היה בליפניק, ואמר, כן, בא הרשו, הליק, כן. ואומר, כן, אנחנו אכלנו כל השבוע, אנחנו אכלנו במטבח. בשבתות רוצה הדודה, האמא של הרשו והאבא שלו, אתם אצלנו הולכים בשבת. ואכלתי שם. ביום בשבת, זה היה שבת תשובה. זה ממש לפני יום הולדת שלך. שבת תשובה. לפני יום הולדת של סליחה. הוא היה בליפניק. כן. והוא בא מהמטבח, שם ושומע שבאו המשטרה, פוליציסטים, ומחפשים, כל אחד היה צריך איכשהו להזדהות מי הוא, מי שהיה שם, והוא שמע שהם מחפשים את הליק, שמחפשים, אז מה עושים הליק? הוא בא הביתה, הרשו, מספר לי את הסיפור הזה. אני הפסקתי לאכול, זה היה באמצע האוכל, הפסקתי לאכול, לא יכולתי לאכול, והחלטתי שאני הולך לדירה איפה ששכרנו, ואני אשב שם. עדיין לא היינו רשומים במשטרה, שם זה היה חוק להירשם, כל אחד. אז אחרי כעבור שעתיים או משהו, בערך ככה בא זה ואומר, אני שמעתי שמחפשים יהודים, אני לא רוצה שיתפסו אתכם אצלי. עוד, משום שהייתי יחידי, היה בבית,
אז מה לעשות? הלכתי משם לפרזבש, לדירה שלו, ושאלתי התייעצתי איתו מה עושים. אז זה שאני חייב לעזוב את פרשוב, זה היה ברור לי. אם אין לי דירה, אין לי איפה להיות. החלטתי שאני נוסע ברכבת משם לליפיאני, הייתה עיירה, שהרבי בצ'ירץ', הוא היה גר שם גם כן אצל הרב של העיירה, ומשום שהיה לא ערירי, אלא כל המשפחה לקחו, הוא נשאר לבד, ואז איכשהו סידרו בצורה כזאת. ואני נסעתי לשם, יש לי כל לספר, רבי אומר מה. וזה בשבת כל זה? זה בשבת, זה בשבת תשובה. ואני נכנסתי בשבת תשובה באמצע, אחרי צהריים, נכנסתי שם לבית הכנסת, כולם הסתכלו, הכירו אותי. מה קרה? אז אמרתי, יש שמועות בעיר, לא שמועות, יודעים שחוטפים יהודים. אז אני ברחתי, לא אמרתי שמחפשים אותי, אלא ברחתי משם שלא מתוך זה. אצלו התארח, אצל הרבי התארח גם אבא של הרשו. כן. הוא היה חסיד שלו, הוא גם כן. לא גיליתי, גם לרבי גיליתי מה שיש. אני ככה לא פרסמתי, לא לפרסום, שאנשים אף אחד לא יכולנו להאמין לאף אחד. כן, ברור לי. היו אנשים, כל מיני אנשים. אבל עכשיו, עוד לפני כן, אמרנו, מה עושים? הלא, אם מחפשים שניים. מחפשים אותי, מחפשים את ליבק. אז ליבק אפשר ללכת לליפניק, לשלוח שם משטרה, ז'נדרם, ואם הוא לא יודע שום דבר. אז סיכמנו שמטלפנים לו, דע לך, ככה וככה. זה מצב בצורה נסתרת איכשהו, ושאנחנו נמצאים כאן וכאן, והרבי אמר שיראו לכאן ושם אליו. הלוא אנחנו למדנו אצל הרבי לפני כן בישיבות, גם כן, ובנים של אבא, של ראש הקהילה, ובאנו שם, וזה היה בשבת תשובה, ראש השנה לפני כן, אבא, סבא שלך, הוא התפלל שם לפני התיבה. כמובן שביקשו ממנו לא בשכר, אלא בעל תפילה. בעל תפילה. גם כן יפה, לא היה לו קול חזק, אבל קול נעים מאוד יפה. ואם אנחנו נשארנו שם, אז הרבי אמר, אתם שבו בחדר הזה, שהיה לא לצאת, שלא יראו אותנו. ובסופו של דבר, אנחנו היינו שם אצל הרבי, שנינו. אז הוא הגיע, מתי הוא הגיע לרבי באותו יום? לא, בשבת, ביום ראשון. ביום ראשון, כנראה שביום ראשון. משום שהיה, איך הוא מגיעים רק ברכבת, ולהגיע מריפניק לרכבת זה היה 15 קילומטר, 16 קילומטר. זה לא יכולים
והרכבות לא נוסעות כל הזמן, אלא 3 פעמים ביום, שעות מסוימות. הוא הגיע ואנחנו היינו שם ביום כיפור, בסוכות, ויום אחד בסוכות הגיעו ז'נדרמים, מישהו כנראה שהלשין, אנחנו לא יודעים מי, וביקשו זהות, לקחו אותנו, הביאו אותנו לעיירה סמוכה שהייתה עיירה לא מחוז אלא פחות אזור אזורי שהיו שם. אתה זוכר איך קראו לעיירה? סבינו. והיה שם גם היו שם אתה זוכר איך קראו לעיירה? סבינו. והיה שם גם כן שופט כמו כאן, נאמר שופט שלום, שופט שלום, משהו כזה. היה שם בית משפט, והיינו שם 2 או 3 ימים כלואים שם בבית הכלא או משטרה, לא זוכר. וכמובן שאבא ידע מה זה וזה, ונסע שוב לאותו מפעל, זהו לקבלן, הוא סיפר מה זה, מה קרה, ואמרו, כן, לפני כן עוד בא אבא וסיפר בסורה שלמעשה אנחנו שקיבלנו רשות. מה פירוש? הייתה רשימה של 50 יהודים שנותנים להם, מחדשים להם את האישור. מחדשים להם את האישור. ובסוף בסדר, אנחנו היינו רגועים שיש, למרות שהמשטרה לקחה אותנו, אבל אנחנו ידענו שזה לא, אותי קראו מוריץ הניק, ולא יוזף הניק, יוזף. אז ביקשנו שם שלא ישלחו אותנו למחנה ריכוז, משום שמחנה ריכוז זה לפני היציאה לאושוויץ. מחנה ריכוז היה בסרד? זה היה בסרט, עכשיו בז'ילינה, מחנה ריכוז. ואנחנו לא רוצים להגיע. התברר, הם קיבלו הודעה, משום שביקשנו מהממשלה, או אני לא זוכר, זה היה, שקיבלו אישור שאתם ברשימה, שאנחנו ברשימה, יוזף הניק ברשימה, מוריץ הניק לא ברשימה. מה קרה? היו שם 50 שאישרו, ואנחנו היינו בתוך 50. אנחנו היינו באחרונים, 49, 50. בא איזשהו פרוטקציונר, הכניסו אותו ברשימה, באמצע, והוציאו, ואני נפלתי. אז אותי אחר כך לקחו משם, אותו שחררו, ואותי לקחו למחנה, זה היה לא ז'ילינה, זה היה פופרד, בהתחלה זה היה בפופרד, אחר כך מפופרד הגענו לז'ילינה. והיינו שם ולא היה הרבה מה לעשות.
הם ידעו איפה אנחנו נמצאים, האבא והרשו, האח, כן, כן. הוא היה חופשי ככה, יחסית חופשי לנסוע, ואני כתבתי מכתב מה אפשר לעשות שיש יהודי ששמו גולדשטיין, והיהודי, עכשיו אני מספר עליי, סיפור לא על ליבק, שמו גולדשטיין, והוא היה בקשר מסחרי עם אבא, לפני כן, העצים, כשהייתה אריזציה או משהו, כן, לקחו, אז הוא נכנס אחר כך, היה שם יועץ או משהו כזה במחנה ריכוז, ואני כתבתי שאבא יכתוב לו מכתב חם, שהוא לבד והוא צריך אותי וכולי וכולי. שהוא יוציא אותך בעצם, ייקח אותך. שישחרר אותי. שישחרר, הוא ישחרר, אלא שהוא ידאג לשחרר. ובאמת בא, הרשו בא לשם, והיה צריך להשאיר כסף, 10,000 קרונות, בזמנו זה היה גם כן כסף, פעמיים, בסיכום של דבר, באו קראו אותי שם למשרד, או גולדשטיין או מישהו יהודי אחר, אומר, בלילה הזה, 12 בלילה, תהיה עליית השער, תהיה מוכן ליציאה, תהיה מוכן. אני מאוד התרגשתי. באותו זמן היה שם הרבי מהמושבצה. היה במחנה שלקחו אותו, שחררו אותו לפני כן, היה בפרשו, ואז היה במאמר, סיפרתי לו שאני פגשתי אותו לפני כן, אבל סיפרתי לו שהלילה אני משתחרר. שמח, החל לי הצלחה, ובאמת, איך זה היה? איך שחררו אותי? משום ששם בז'ילנה קיבלו הודעה, או פונוגרמה זה היה קורא לזה, זה כמו כאן, איך קוראים לזה? מברק או משהו כזה, שיוזף הניק מותר לו לשחרר אותו, שהוא נמצא ברשימה, על מוריץ הניק לא ידעו. אז אני יצאתי על שם יוזף הניק, והייתי כשר, קיבלתי שחרור, הייתי כשר בכל הזמן, רק יחד איתו לא יכולתי להיות. כן, ברור. שלא יהיו שניכם ביחד, שני יוזבים. זה ככה. אז אני אחר כך הסתתרתי שם אצל היהודים במשך חודשיים או 3 חודשים, עד שהספיקו אחר כך לחדש גם לי את האישור של מוריץ. אז לא הייתי כבר בבניין, אז הוא, סנטו שמו היה, הוא אמר לה, אני יכול לתת שלבנים שלך שיעבדו על אנחנו נסדר את זה עבודה, אני הייתי שם על המחסנאים, אז עוזר למחסנאי, אז אותו עוזר, שאני ניהלתי את הרישום על הכניסה של החומרים ועל היציאה, משום שזה היה שם, היה גוי, הוא היה נאמן, אבל על לכתוב משהו כזה, הוא לא יודע. אני אספר לך חתיכות איזה סיפורים ממנו. ואז בצורה כזאת אני השתחררתי, והיינו שם עד 40, הייתי שם עד 44. 44 זה
כמובן שליבק הוא היה גם כן רשום אצלנו שם, וקיבלנו צו, לא רק יהודים, במיוחד יהודים, הייתה אבקואציה. החזית התקרבה, החזית של הרוסים התקרבה ממזרח, והייתה כמה מאות קילומטרים, אז היו צריכים לפנות, אז אנחנו צריכים לפנות. אז מה אנחנו? מה עושים? אז אני חוזר לכפר. ליבק, הוא אמר, לא, הייתה אבקואציה משם לפרסבורג, בברטיסלבה. מה הייתה הבעיה? הבעיה שלו, הוא אומר שהוא הולך לברטיסלבה. הבעיה שלו הייתה שהיה, הוא אמר, לא, הייתה אבקואציה משם לפרסבורג, בברטיסלבה. מה הייתה הבעיה? הבעיה שלו, הוא אומר שהוא הולך לברטיסלבה. הבעיה שלו הייתה שהיה, הכיר בחורה, שהיא גם כן נסעה לפרסבורג, והוא אז, זה איכשהו נקשר אליה, והוא אומר שהוא בא לפרסבורג. ושם היה תקופה מסוימת, עד ההתקוממות של הסלובקים נגד הגרמנים, ואז היה שר הביטחון של סלובקיה, היה שמו צ'טלוש, והוא ניהל את המרד, או הצטרף למרד, אני כבר לא זוכר איך זה היה. והמרד התרכז יותר בבנסקה ביסטריצה, בעיר בנסקה ביסטריצה, והגרמנים חיסלו אותם. חיסלו אותם, וחלק גדול מהחיילים הסלובקים ברחו ליערות, ופרטיזנים, נראו מלחמות, פרטיזנים, כמובן כל היהודים גם כן ברחו ליערות, הוא גם כן ברח לשם, וגם פרץ, שהוא היה כחייל עדיין נשאר התקופה הזאת, כל התקופה הזאת היה חייל, עבד. כן, חייל במדים כחולים, מה שאמרת קודם. במדים כחולים, והוא גם כן משם ברח אחר כך ליערות, ומשם איכשהו זה היה בסביבות בנסקה ביסטריצה, ושם איכשהו נפגשו שני אחים, פרץ וליבק, ומה הייתה הברירה? צריך פרטיזנים. הייתה קבוצה שם, הונגרים של גויים, פרטיזנים, וליבק הצטרף אליהם. הוא אומר, כשאנחנו נחזור, הלכו איזשהו מקום, אני לא יודע בדיוק ואיפה, אז אנחנו ניקח אותך. את מי זה אותך? את פרץ. כן. פרץ נשאר. הוא הלך, והייתה קבוצה ולא באו, ופרץ נשאר ביערות, והוא עזר שם לאנשים, פה ושם, כל מיני דברים, אנשים זקנים, ואיכשהו פרנס היה עבר את השואה, את הסוף של המלחמה. סוף המלחמה עבר לשם, עד שבאה הארמדה צ'כוסלובקית מרוסיה,
אז הוא הצטרף או הודיעו, היו צריכים להתגייס. והוא התגייס, פרץ היה כמה חודשים עד ששחררו אותו. כן. ועליו לא ידענו אחר כך. על פרץ לא ידעתם אחר כך? לא, על פרץ ידענו איפה שהוא, שמענו מי שראה אותו, מי שזהו, שזה היה די רחוק ממקום שאנחנו היינו, ממקום אני הייתי גם כן ביערות, בפרטיזנים וכו', זה היה סיפור אחר. ומה עם לייבק? לייבק הוא הצטרף לקבוצה ההונגרית. היה שם בכפר, זה על הגבול, הונגריה וכו', ואנחנו לא שמענו פה. ידענו שהצטרף, אבל לא ידענו מה שהיה. אחד הימים קראו למשטרה, לז'נדרמריה, את אחי. את מי? את פרץ? את הרשו. את הרשו. פרץ לא היה עוד, אני לא יודע אם הוא היה כבר בבית. זה כבר אחרי המלחמה? אחרי המלחמה. מה שאתה מספר שקראו לרשו. ואמרו, אנחנו מצאנו, קיבלנו הודעה מז'נדרמריה של, זה היה כבר בשעות, בימי הקיץ, באמצע הקיץ. קיבלנו שמצאו גופה. אנחנו בדיוק כשקיבלתם את ההודעה מהז'נדרמריה. ז'נדרמריה, כן, הוא הלך לשם, אחי, והציגו לפניו תמונות ועוד תעודת זהות מסוימת, הייתה תעודת זהות מזויפת, כפי שהיה אז, עשו על שם גוי, כן. זהות ארשי פפיר, כן. הוא ראה את זה, הכיר את התמונה שלו, וגם תמונה של הבנות של דודה יולי, כן. חדה ויהודית. היו ככה קצת פגועים, אז הבין שזהו זה. והכירו, הוא סיפר לי, אז מה עושים? יש את כל, אני אסע לשם. אני הייתי ככה פנוי פחות או יותר, לא הייתי מועסק. אני נוסע, נמצא תירוץ, ההורים לא ידעו שום דבר, לא סיפרתם להם. לא סיפרנו להם שום דבר. אבל אנחנו ידענו את שם הכפר, ידענו מה זה. באתי לשם עד שחיפשתי, עד שמצאתי איפה שהיה המפקדה כאילו של הפרטיזנים, לא הייתה קבוצה גדולה, קבוצה של 12-15 איש, ושם ישבנו, אני ישבתי שם. זה כבר אחרי שנגמרה המלחמה, אחרי שהרוסים כבר שחררו אותם. אחרי, זה היה ב-45, בשנת 45 זה היה באמצע הקיץ. כן. באמצע הקיץ, איזה חודש. באתי לשם ולשמוע מה היה. אז הוא סיפר שידעו, הוא היה סגן מפקד של הקבוצה. כן. הוא שאל אותי, היהודים, הם חשדו שזה יהודי. הוא לא סיפר להם שהוא יהודי. לא סיפר. תחת שם שבדוי, הארי. הוא לא סיפר להם, ואמר,
הוא סיפר לי את הסיפור, מה קרה, מה? אז עכשיו הם סיפרו לך מה קרה, מה עבר עליו באותה תקופה. מה עבר עליו? הם היו שם, ובדרך כלל היה להם פרוביאנט, הם החזיקו באיזושהי ביער. כן. ביער סמוך, זה היה מישור, אבל היו שם... איך קראו למקום הזה? את הכפר אני לא זוכר, בסביבות לושנץ. לושנץ זה שם של העיר? זה שם של העיר, כן, אבל אני לא זוכר את השם של המקום. ואיך קראו לקבוצה הזאת? היה לה שם לקבוצה של הפרטיזנים? היה לה שם, אבל אני כרגע לא נזכר. אני זוכר. טוב. הוא סיפר לי סיפור כזה. זה היה ב-44, בסוף 44, בדצמבר. היו שם וקיבלו, הגרמנים הלכו וגייסו את כל הגויים. הגויים גייסו, הייתה אבקואציה, חייבים לצאת, משום שהם חששו שיצטרפו לרוסים עוד. אז גם הפרטיזנים צריכים איכשהו למצוא דרך לברוח. הפרוביאנט, מה שהיה להם, היה שם ביער. אז הוא הלך, כנראה שלבד, להביא אוכל או משהו שהיה שם. ולא חזר. ולא ידעו מה שקרה. הם הלכו לחפש אותו, אבל מה, הגיע שלג, ירד שלג, אולי של 0.5 מטר, כיסה את כל הארץ, לא יכלו למצוא לא מצאו שום דבר. הרועים שראו, רועים של בהמות, של צאן, מצאו אותו באחד החודשים, במאי, ביוני, אחרי שהכל הפשיר. אחרי שהכל הפשיר, אז מצאו אותו, מסרו את הדבר הזה למשטרה, לז'נדרמריה. ז'נדרמריה בדקה אותו, הוא היה כבר במצב כזה. מצאו מסמכים כאלה, שלחו אותם, משום שזה היה מסתר לובובניה, האוקרס, כן, האזור. כן, בגלל זה הם הגיעו למיליציה של ידכם. כן, לא שם, וכתבו ככה, כנראה שזה מדובר ביהודי שחי על השמות האלה, ומצאו את הגופה ולבדוק מה שקרה. אז ידעו שאצלנו חסר אחד שלא בא, אז יכול... אז אם כן, אז אחי הרשו, הוא הכיר כמו לפי התמונות ולפי הכל כל הסימנים, אז זה סיפר לי ואמרתי שאני אסע. כן. באותה תקופה היו אצלנו בחורים גם כן, אם הכרת או שמעת, פרידמן מהרב מטירנו, בן דוד היה בלובובניה, היה רב, הוא היה בן דוד, כן. הרב היה בן דוד של אמא, של סבתא, והיו בנים, היו עם אמא שלך, היו מיודדים שלמדו בישיבה בניטרה. שם כאילו כשברחו מניטרה, שלא הייתה אפשרות,
הם היו בהונגריה או משהו, אני בוודאי ששמעת סיפורים האלה שלו, אז הם היו אצלנו, או חלק מהם, לא כל הבחורים, היו אצלנו ברובובניה, והחליטו שנוסעים לטטרה, לשם קצת להתחזק. ואני גם נסעתי, אחר כך אני אמרתי שאני נוסע עוד כאן לכאן תירוצים שלא הייתי שם עם ההורים, ההורים לא ידעו שום דבר, אני נסעתי ללושונס לשמוע את כל הסיפור, מה שאמרתי לך כבר, והוא סיפר שעשו לו לוויה גדולה מאוד, פרטיזנית. כן. זה היה פרטיזן, ואיפה הוא קברו אותו, ובוודאי בבית הקברות של הנוצרים. אז אמרתי שאני מעוניין איכשהו להוציא משם. הלכתי למשרדים הקשורים עם זה, שהיו צריכים לתת אישור, אמרו, שאמרתי שאני רוצה לעשות אקסומקציה. אותו, כן, להעביר אותו, כן, בינתיים היינו בקושיצה, היה עוד הייתה רבנות שם, ורב, כרגע אני נזכר את השם, אז הוא אמר, יש כמה אפשרויות מה לעשות איתו, או להעביר אותו לבית הקברות יהודי במקום, או להביא אותו לקברי אבות של המשפחה. אז היו צריכים קרון מיוחד ברכבת, משום שזה כן, ואם זה במקום אז אפשר לעשות את זה במקום. אז אמרתי, אנחנו עוד נחשוב, בינקו יש לי זמן, אמרו, זה לא בא בחשבון לפני אוקטובר, משהו כזה. אני נסעתי עוד הפעם, באותה זמן. חזרה לאותה כפר. כן. וסידרתי את מה שהיו צריכים לסדר. הייתי נוכח בזמן שהוציאו אותו, זה היה בארון, בארון, הוציאו את הארון. והיה הוציאו, היה צריך להזמין הארון הזהו חדש, וככה הכנסנו אותו, וכך הכניסו אותו, כמובן ששילמתי לגויים כמה והבאנו אותו אחר כך עד לפודוליניאץ, פודליין, זה היה תחנת הרכבת, שם הייתה, בסטרה לובובניה לא הייתה עוד רכבת. עכשיו היום קיים כבר קשר, יש שם מסילות ברזל, וכשחזרתי אז אמרנו, אז מה אנחנו נעשה? ידענו שבעוד יומיים הקרון צריך להגיע. רגע, אתה הגעת לפני הקרון? כן, הקרון, סגרו את הקרון, ולפי, נתנו את הכתובת, לאן זה להגיע? לאן זה יגיע. ואיך אתה הגעת לפני הרכבת?
היו רכבות הרבה יותר. זה הרכבת מסע, זה הייתה רכבת מסע. רכבת מסע. ובאנו, וזה היה בסוכות כבר, נראה לי ככה, כשאני זוכר, זה היה בסוכות, וסיפרנו לאבא. אז, ואמרנו מה שקרה, והתייעצתי, מה סיפרתי? התייעצתי ברבנות, מה בכסף, ואמרו לנו, והחלטנו הוא אמר, לא היה כל כך מרוצה, הוא היה אומר להעביר אותו שם, בבית הקומם, אבל עשינו, וזהו, ואז כשעשינו לקבר ישראל, אז היו הבחורים, חלק מהחברים של אבא, היו נוכחים והם אפילו את הזכוכית שברו כדי להכניס שם אדמה. לתוך הארון? לתוך הארון, כן, משום שהארון אי אפשר היה. אני הכרתי כשעשינו את האקסומציה, הכרתי את החליפה שהיה בה. לפי זה הכרתי את השערות, זה היה קצת לא בלונדיני, אבל ככה זה מה שהיה. לכן אנחנו יודעים את היום הזיכרון. הם סיפרו לכם, הגויים. הגויים, זה היה ב-26 בדצמבר של 1944. 1944, אז מה קרה שם? אז כנראה שבדקו שהרגל אחת הייתה שבורה. כנראה שדרך על מוקש, דרך המוקש זה בשעת מלחמה, ונפצע, ולא היה יכול ללכת לבוא, זה לא היה בקרב מקום שיכול לסחול, ונשאר שם, הוא חיכה שיבואו, אחר כך בא שלג. חיסה אותו. טוב, אני עוד רוצה לשמוע סתם על המשפחה, על ליטרה, על טטרה, סליחה, לראה טטרה. טטרה זה אנחנו, אבא ואמא, סבא וסבתא, הם הלכו, היו שם, קצת בטטרה, זה כמה ימים. אמא, סבתא פשוט בישלה, ואנחנו, את היית גם כן? איפה? בטטרה? כן. איתן? כן, אני ראיתי אתכם. אחרי מלחמה. כן. כן, אני מדבר אחרי החתונה עוד. איך קראו לכפר שלכם? ליפניק. ליפניק, לא היה בערי טטרה ליפניק? לא, זה היה, אני לא כל כך רחוק. זה היה לפי איזה 60, 70, 80 קילומטר. זה בסביבת קזמר. אני יכול להראות לך על מפה. יש לכם פה? יש לנו מפה של צ'כוסלובקיה לא גדולה. איפה ליפניק? Das ist zeigen? Ja. אתה יודע שרותי וארי היו שם. אני יודע, ראיתי את הסרט שלו. מה? כן. ומצאו גוי אחד בזקן,